מתרחש. טוב, תודה רבה שהגעתם, למרות המזג האוויר המדהים, בכל זאת הגעתם למיטאפ. שמי ראיה ואני מנהלת את המיטאפ עם אורי שלא הגיע היום. אנחנו התחלנו ככה להפעיל את הקבוצה מחדש, ואני מאוד אשמח אם אתם גם תשלחו נושאים שמעניינים אתכם וגם תשתתפו ותרצו ותחלקו את המידע ואת הידע שלכם. ואני רוצה להציג את המציע הראשון המדהים שלנו. מדהים. שלמה יונה. שלום, אז ערב טוב. שלום לכולם, חלומות שאני מסתר. ערב טוב, אז שמי שלמה, אני מגיע מ-F5 Network ואני רוצה לדבר איתכם על מה המשמעות של זהות במערכות האינטרנטיות ובמערכות מסג'ינג שאנחנו מתעסקים איתן. העבודה שאני מציג היא רובה ככולה על ידי שני אנשים חזקים מאוד, מידן שלא נמצא פה ולינו שנעשה לפדיחות שאני יושבת כאן בשורה הראשונה. סומך עליה גם שתתקן לי את השגיאות תוך כדי. אז לי קוראים שלמה, אני דירקטור ב-F5 Networks. יש פה ובסוף המצגת דרכים למצוא איתי, ליצור איתי קשר, אני אשים את המצגת ב... במיטאפ או כיסוי קישור לסליידשר שתוכלו לעקוב. אם אתם רוצים לצלם תוך כדי חופשי יהיה לכם את זה שם, אז אם אתם מצלמים קחו את זה בתור איזשהו שליף לשאול אותי שאלה בהמשך. אספר לכם בקצרה מה אנחנו עושים ב-F5 Networks. אז F5 חברה אמריקאית קטנה, 8.5 מיליארד דולר, 5,000 עובדים בערך. כן, הספר הזה לא כל כך מותקן, קצת יותר גדולים. בארץ התחילו בסוף 2004-2005, קנו כמה סטארט-אפים כאן בארץ, ובעצם התחילו את הזרוע סקיוריטי שלהם, מסורתית מתעסקים בלוד בלנסינג, מוכרים מכונות שחלק מהחומרה שם גם F5 מפתחת, השאר סלט מוונדורים אחרים. הפליינס עושה פול פרוקסי, כל התעבורה מרמה פיזית עוברת דרכו עד לרמה אפליקטיבית. אפליקיישן דליברי, המוטו זה שעוזרים לנהל אפליקציות ולהגיש אפליקציות שהן יהיו זמינות כל הזמן, ירוץ מהר ולרוץ בצורה מובטחת. זה אומר שהמקצועות נעים בין חומרה, קרנל האקרס, מערכות הפעלה, נטוורק אינג'ינירס, Back-end, front-end, control plane, יש איזה סטאק של 12 שפות שמתעסקים. כל המערכות התומכות, מסורתית, הארגונים מאוד גדולים שצריכים לנהל דאטה, בדאטה סטאק שלהם תעבורה, קונים את המכונות האלה. הקורט האחרון שראיתי זה 9 מתוך 10 בנקים, יש להם מכונה כזאת. וכמו כל אחד שבא להופיע במיטאפ, גם אצלנו מגייסים. המשרד בתל אביב יש בו, זה תלוי בעונה, בין 250 ל-300 עובדים, פרוסים על שתי קומות במגדל עתידים ועוד קומה בבניין סמוך. רוב המקצועות שמגייסים כרגע זה אבטחת מידע, מהנדסים שכותבים ב-C, C++ וחוטאים בקרנל, הכל זה לקבוצות סקיוריטי. יש מהנדסים של ביג דאטה שמגייסים. תבואו תראו. זהו, גמרנו עם הפיץ' הזה. נעבור לדברים היותר מעניינים. אז אני אנסה להראות לכם היום איזשהו הקשר. ההקשר הזה זה מערכת אבטחה שפיתחנו בקבוצת מחקר אלגוריתמי שלנו. יש לה הרבה דמיון למערכות שמשמשות גם לא בהכרח באבטחת מידע. אני אשתמש במערכת הזאת ובסיפור שלה בתור סיפור המסגרת לתת לכם קצת הקשר, גם לעזור לכם לעשות אנלוגיה מתחומים אחרים. אחר כך ניגע בבעיה האמיתית של הזהות, נראה לכם פתרון שלנו. נגרש חלק מכם פה, ניתן לכם תחושה כזאת, לא נגרש, דרך כלל נחזק אתכם עם כמה
נוסחות מתמטיות והסבר שלהם ונסגור את הסיפור להיום. היום אני יכול לעשות את זה ב-50 דקות או פחות. טוב, אז הסיפור המסגרת שלנו מסתובב סביב חבר'ה כאלה, הם יכולים לבוא בכל מיני צורות וגדלים, אופריישנס, נטופס, סקופס, דב-אופס, דבלופרס שאכפת להם איך המערכות שלהם לראות בפרודקשן. בגדול, בעיקר אני מתייחס כרגע בסיפור מסגרת שלי לחבר'ה שבאחריות שלהם לדאוג שהמערכת תהיה מובטחת. הם נמצאים על איזושהי חרב טיפיות, מצד אחד הם צריכים לדאוג להבטחה, מצד שני הם צריכים שהביזנס יעבוד. הדברים האלה לא בהכרח עובדים ביחד, למה? השרתים יהיו מאוד מובטחים אם הם יהיו רבועים, זה לא יעזור לביזנס. צריכים איזושהי פשרה טובה שמאפשרת את שני הדברים, רצוי שייכנס כמה שיותר כסף עם כמה שפחות בעיות גם לאופרציה וגם לכל הנוגעים בדבר. מה מפריע לחבר'ה האלה? שהם עובדים מאוד קשה, נורא קל לשלוח, לפתוח עוד לוג מסג'ז, לזרוק את הכל לשרת של הלוגים או לשירות של הלוגים, להוסיף עוד מטריקה או 50 עד שמארוחת בוקר עד הפסקת צהריים. יש המון מערכות, כל אחת מהן מתחברת בקלות למערכות אחרות ומייצרת עוד הודעות, לא רק של כל אחד מהן בנפרד, גם של האינטראקציות, וזה נהיה להם מאוד מאתגר, כי הם צריכים לעקוב אחרי מה שקורה, יש הרבה מטריקות, והם צריכים לקבל איזושהי תמונת עולם, מה בסדר, מה לא בסדר. אז יש כל מיני מערכות נחמדות שאומרות, לא לדאוג, לא נשלח לכם את הכל, נשלח לכם רק התראות. הבעיה של התראות האלה שהן עובדות בערך כמו הזקה של הרכב שלכם, או כמו הזקה בבית, או כמו כל הזקה שלא נזמנת אתכם, היא מצפצפת יותר פעמים כשלא קורה שום דבר, מאשר לא. אם אתם גרים כמוני בכפר יונה, קורה שגם פורצים לכם הביתה, מבלגנים את כולו ומרוקנים את כל הדברים החשובים, והיא לא עובדת בכלל. אז קורים שני הדברים האלה, והקצה האחד של הזקות שמצפצפות סתם, מפריע לחבר'ה אלה מאוד, כי הם מוצפים באלרטים, וחלק גדול מבעלי המקצוע האלה, בעצם הגדרת התפקיד שלהם שהם צריכים לעבור שורה-שורה ולוודא שהכל בסדר. זה לא חיים טובים. לא, זאת אומרת, הם מאוד נדרשים בתעשייה, אבל לא מאוד כיף להם. כדי שיהיה להם חיים יותר פשוטים, המציאו לפני כמה שנים איזשהו קונספט שנקרא סים, ותכליתו בעצם, תחשבו על איזשהו שרת, איזשהו דאטה סטור, כל העולם ואחותו זורקים לשם, מכוונים לשם את האלרטים שלהם, את המטריקות שלהם, את הלוגים שלהם, זה דאטה סטור שאוסף את הכל, אולי אפילו יודע לארגן אותו, והכיף הוא שבמקום עכשיו להתמודד עם הרבה מערכות שונות, עדיין צריך להכיר אותם, אבל אנחנו כבר לא מתעסקים באיסוף ובניתוח של הלוגין שלהם. הוונדורים האלה יודעים לתת כל מיני אדפטורים שמעבירים אותם איזושהי צורה אחידה, או מאפשרים לנו לקרוא או לפעול על הנתונים האלה בצורה מאוד נוחה. וגולת הכותרת, להפעיל חוקים. אז הבעיה שלנו כאילו נפתרה. אני יכול עכשיו להגיד, אם יש קצב התעבורה שנכנס, עולה על הקצב שאני רגיל ואין לי מספיק capacity, כי יש לי עכשיו מטריקות שעומדות על ה-capacity, אז תשלח ביפר ותעשה forward השרגה, כי השרגה תמיד יודע לפתור את הבעיות. אז נראה שכאילו פתרנו את כל הבעיה. אז לא פתרנו את הבעיה. למה לא פתרנו את הבעיה? כי מישהו צריך להגיד מה זה יותר מדי תעבורה, מה זה קצב גבוה מדי. מישהו צריך להגדיר את הסף הזה. ההגדרות של הספים האלה והקשרים, הגדרת החוקים הזאת, מתחילה להיות מאוד מעיקה, במיוחד כשהספים האלה משתנים מאוד. דמיינו לעצמכם שהצלחתם לייצר איזשהו steady state, ועכשיו מישהו רילה סוויץ' החדש לפרודקשן, והסף הזה משתנה, כולם מקבלים אלרטים. זה לא אומר שמשהו לא בסדר, פשוט המציאות השתנתה. או תחשבו שיש קמפיין פרסומי מאוד מצליח, ועכשיו חלקים במערכת שלנו, לא משנה אם זה מובייל, לא משנה אם זה ווב, מקבלים פתאום תשומת לב, אלרטים עולים לשמיים, אבל זה דבר טוב, רצים את הטראפיק הזה, זה לא אומר שמישהו בכלל עושה לנו דיזוס. אז
זה צד אחד. עכשיו, בצד השני יש לנו את כל מה שקורה אצלנו בדאטה סנטר, זה לא משנה מי מארח אותו בפרודקשן אצלנו, אז יש תהליכים של גיבוי, יש סינכרון בין אתרים אולי, יש שרתים שעולים, שרתים שיורדים, עושים מיינטננס, מעדכנים גרסאות, גם החיים בתוך ה-Backend הם לא אותו דבר, וגם שם המטריקות משתנות. חלק מהם במפתיע, וחלק מהם זה אפילו משהו קבוע, יש איזשהו טרנד סיזונלי. זה נהיה מאוד קשה לקייל את הסף התחתון, את הסף העליון, מה נורמלי, מה לא נורמלי. אז המציאו הרבה מאוד מערכות שמנסות למדל בצורה אוטומטית את הנורמה, ולהציף חריגים, ולפתור את הבעיה. בגדול, כל הסיפור שלי מכוון למקום אחד מרכזי של, טוב, המכונות עושות לנו את זה, זאת אומרת, אנחנו אנשים רוצים לייצר ערך ומפתחים אותם, אבל מכונות מייצרות לנו את כל העומס הקוגניטיבי הזה של הודעות שהחבר'ה האלה צריכים להתמודד איתם ולהחליט מה טוב, מה רע ולפעול בהתאם. אז אולי ניתן למכונות להתמודד איתם בחזרה במקום שהם, כי זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, גם אם הצליחו להשתלט על כל החזיתות, עם הכלים האלה או בלי הכלים האלה, מספיק שעכשיו הביזנס חותם עסקה עם עוד לקוח, 2, 10, 100 גדולים ושיטפון של מידע ועוד פעם הם הלכו לאיבוד. אז בואו ניתן למכונות להתמודד עם המכונות. ובעצם, כשאנחנו דיברנו עם לקוחות כאלה, מה שכולם אמרו לנו זה, תשמעו, הפטנט הזה של הסים, איסוף כל ההודעות וכל המטריקות מכל העולם שאפשר להפעיל עליו חוקים, הוא נהדר, רק שהיינו רוצים שהחוקים האלה יתארגנו לבד. ולא כשהם רוצים שיתארגנו לבד, אנחנו רוצים שהם יגידו לנו רק את מה שחשוב ורק את מה שאכפת לי. ואתם יודעים מה, מתוך כל מה שחשוב ומה שאכפת לי, אני רוצה רק את אלה שאני יכול לעשות איתם משהו. זאת אומרת, אם אני כבר ממיין אותם לפי סדר חשיבות, אז למה שאני מתחיל עם אלה שיש לי מה לעשות איתם? אז, אוקיי, אז זה נראה הגדרה מאוד טובה. אז עכשיו בואו נסביר לגולם, למחשב, מה זה חשוב. מה זה מעניין, מה זה בהיר, מה זה להסביר, לא נראה כל כך פשוט. אקשנבל אולי כן, אם מחובר לי, אתם יכולים לדמיין לעצמכם איזושהי טבלה שכשקורה איזשהו אירוע, בתנאים כאלה, אז אני אעשה פעולה. אז אולי אקשנבל איכשהו עובד, ולהוסיף על כל הקשיים האלה, יש עוד שני דברים מפעים, זאת אומרת, מי בכלל עושה לי את זה, ומה זה זה? מה הוא עושה לי? מה הכוונה שלו? בסדר? אז אם קודם הזכרתי עניין של עומס, אז עומס יכול לבוא מתוך כוונה רעה. מישהו עכשיו מחלה איזשהו משאב חשוב ומייצר על ה-Denial of Service, ואותו תוצאה יכולה לבוא לידי ביטוי ממשהו טוב. קמפיין שהצליח, חתמנו על עוד עסקה, הגיעו לקוחות שאנחנו רוצים. אז חשוב לי גם להבין, כשקורה משהו, מי עושה לי את זה כדי שאני אוכל להתייחס אליו בצורה מיוחדת ומה הכוונה שלו? וכל זה אנחנו רוצים שיקרה אוטומטית. אז זה בגדול מה המטרה שניסינו להשיג במערכת כזאת. אז זה נראה תרגיל מאוד קשה ואיך עושים את הכל אוטומטית. זה נראה מאוד מתבקש שאנשים יחליטו מה חשוב ומה מעניין ומה צריך לפעול ומתי. ובאמת המודל הרעיוני שבחרנו להתייחס אליו הוא מודל שמקובל מאוד כבר עשרות שנים במערכות של ריסק. מה זה אומר? תנו למערכת של למערכת הסיכונים, ניהול הסיכונים, תנו לה את המזהה של הבן אדם, או תנו לה את הטרנזקציה, או את ההודעה, או את מה שאתם רוצים שאתם פועלים עליו. אתם יכולים לחשוב על איזשהו HTTP request, אתם יכולים לחשוב על פקט ברשת, אתם יכולים לחשוב על טרנזקציה של רכישה באינטרנט, יש שופינג קארט, יש אמצעי תשלום, יש בן אדם מעורב, זה יכול להיות משהו כזה, וזה יכול להיות סתם איזה משה זוכמן, מפתח תקווה. ותכניס אותו לאיזשהו מנוע קסם, והמנוע קסם הזה יגיד כמה זה מסוכן, מה מידת האיום, מה מידת ההזדמנות, אפשר לחשוב על הרבה דברים, תוציא לי ציון. איך הדבר הזה עובד? למה זה עובד? כי הקסם הזה יכול להיות צבא של אנשים, יכול להיות צבא של מכונות, אבל גם הם צריכים קלט. מאיפה מגיע הקלט? אז הקלט יכול לבוא מתעבורה הגולמית, יכול לבוא מהלוד בלנסר שלכם, מדברים על לוד בלנסר של F5, אז
יש עליו טילי טילים של שכבות שיודעות לפרסס כל פרוטוקול בכל רמת רשת, לייצר קשרים ביניהם, להביא אותם זמינים, לשלוח את ההודעות האלה למי שצריך. אפשר גם מהרמת האפליקציה, מה קורה בעולם, מטריקות של הצלחה, כישלון, ביצועים, משאבים, מה שאתם רוצים. מהצד האחר, אף אחד לא מונע מאיתנו, אם כבר השקיעו הלקוחות בכל מיני כלים ומוצרי הבטחה שלנו, שלהם, של מישהו אחר, אז יהיה מאוד נחמד אם גם הם יוכלו להתחבר, בדיוק כמו שהם התחברו לסים הזה. אז אם תרצו, תקחו את כל המודל של סינק שאמרנו קודם, שאסף נתונים מכל העולם, כשהפעם אנחנו רוצים שבמקום שאנשים יגדירו את הכללים, היינו רוצים שאיזשהו קסם יגדיר את הכללים ותחזק אותם כל הזמן, וידאג שהם יהיו נכונים. ככה שהוא מצמצם את ההתראות שם, מצמצם את הפספוסים, ומגדיר את הפוטנציאל לביזנס. זאת אומרת, לא עושה את זה על חשבון הקפסיטי של העסק. עד עכשיו אנחנו בסדר? יופי. אז איך אנחנו החלטנו לעשות דבר כזה? אמרנו שבמקום אנשים ניקח מערכות לומדות, שהן לומדות בזכות עצמן, ואת הידע של העולם, זה ידע של עולם שאנחנו מקבלים אותו ואנחנו מנסים להציג אותו באמצעים שונים. אתם יכולים לחשוב על למדל איך נראית האפליקציה ואיך נראית תנועה בתוך האפליקציה, לא משנה אפליקציית ווב, לא אפליקציית ווב, תנועה במרחב, איך שאתם רוצים, למדל את הזהויות, להתחבר למסדי נתונים אחרים, בקיצור, כל הצלבת מידע שמישהו ירצה לעשות. המודל האנושי נראה פה מאוד טוב, רק שאצלנו זה לא אנשים, אלה, נקרא להם איזה שהם יוריסטיקות שהכללנו אותם, ובנינו אותם על איזשהו מודל אנומליה, אז אתם יכולים לחשוב ש... ניקח דוגמה קלה, יש לי תנועה באתר שלי, האתר שלי זה אתר חדשות או אתר מדיה, אנשים מה עושים לאתר מדיה? מגיעים מאיזשהו, מגיעים בעצמם כי מעניין אותם להגיע לאתר הזה, מגיעים כי מישהו שלח להם במייל או באיזשהו social network קישור וזה נראה מעניין, אז הם הגיעו לשם, הגיעו לשם איך שלא יהיה שהגיעו, ואז הם קוראים ידיעה או יותר, ואולי נודדים בפנים, אם למדיה סייט יש יותר מזל וחומר מעניין, אז אנשים מסתובבים שם יותר וצורכים יותר תוכן, ואם לא, אז נעלמים. מה שקורה גם הרבה פעמים זה שאנשים מגיעים, מגלים שזה לא מה שהם ציפו לו ובורחים עוד לפני שהם הספיקו להבין, לקרוא יותר מדי. אז אלה תבניות מוכרות וידועות, אז למשל אחד המומחים בקהילת המומחים שלנו שמקבלים את כל האותות מכל מיני מקורות שונים, יכול להיות איזשהו מומחה שבצורה אוטומטית, תחשבו על מערכת תוכנה שמנטרת לכל אחד מהזהויות, איך היא נעה בתוך האתר, אתם יכולים לדמיין לעצמכם איזשהו גרף או איזושהי מפה או כל מודל מנטלי שעוזר לכם לחשוב איך מסתובבים באתר, ונגיד מודדת כמה זמן לוקח לעבור מריסורס לריסורס. יופי! אם עושים את זה על אחד זה לא כל כך מעניין, על צעד אחד זה לא כל כך מעניין, כשעושים את זה על כמה צעדים, על פני הרבה אנשים, על פני הרבה מאוד זמן, אפשר לקבל מושג מה הדבר שגרתי, מה הדבר שגרתי פחות, ואיך השגרה הזאת משתנה ככל שהתוכן משתנה, ככל שהקהל משתנה וכך הלאה. שיטות מקובלות. אפשר לחשוב על דברים יותר מורכבים, נחשוב על אתר אחר שהוא מעניין בצורה אחרת, החברת ביטוח שלכם, איפה שאתם מנהלים את הכספי פנסיה, או חשבון בנק. שאתם אולי בצורה מודעת או אולי בצורה לא מודעת, כי הטלפון או המחשב עושים את זה בצורה אוטומטית בשבילכם, מבצעים לכם לוגין. אז יש פעולות לוגין מקובלות, אם יש טופס, ניגשים לטופס, ממלאים את מה שצריך, לפעמים מכריחים אותנו לקבל איזשהו טוקן ממקום אחר, להפעיל איזה ג'נרייטור, להעתיק משם מספר, לפעמים שולחים לנו באימייל, לא משנה. מה שזה לא יהיה, כל אתר והשיטות שלו, אז גם הדברים האלה אפשר למדוד מה מקובל ומה לא מקובל. למשל, דוגמה נחמדה יכולה להיות זה שאני כנראה אתחבר לחשבון בנק שלי ממקום אחד, ואם אני במחשב שלי אז אולי אני נעזר גם בטלפון, אולי אפילו הטלפון הזה זה מה שנתן לי את הפקטור הנוסף לאותנטיקציה, שלחו לי שם איזה מחרוזת או שאני צריך לתקתק איזה קוד או שלחו לי ב-SMS או אני לא יודע, אני צריך לתק משם איזה מספר,
אז כנראה שאני לבנק שלי ברגע מסוים אני אתחבר מהמחשב שלי, אולי גם מהמובייל שלי, כנראה שהם קרובים אחד לשני, ואם לא אז יהיה ממקומות שאני בדרך כלל עושה אותם. לא סביר להניח שעכשיו אני מתחבר לבנק שלי מכאן, ובאותו רגע אני גם מסינגפור מתחבר לבנק שלי מאיזשהו אינטרנט קפה. זה קורה? זה לא נפוץ. מתי זה קורה? לא יודע, אולי זה לא רק החשבון שלי, זה היה חשבון של המשפחה, של אשתי ושלי, ועכשיו אני כאן, ואשתי כיף לה מטלת בסינגפור, והיא התחברה ועשתה שם. אז יש גם אתגרים כאלה, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, וכמו שהאנליסטים היו צריכים להחזיק פנקסים מאוד גדולים ולנהל את כל הדברים האלו, לייצר חריגים ואז לבדוק אותם בצורה דנית, גם המערכת שלנו צריכה לעשות אותם. אז נתתי לכם כמה דוגמאות למומחים כאלה, יש הרבה מומחים כאלה, ממדלים כל מיני דברים, ואתם יכולים לחשוב עליהם, אני לא יודע, לא מכיר מספיק את הקהל אלי מכם שיש להם רקע במשין לרנינג, אפשר לחשוב על כל מומחה כזה בתור סוג של קלאסיפייר, רק שהקלאסיפייר הזה הוא לא עובד כמו קלאסיפיירים רגילים שאתם מכירים, הם לא למדים בצורה שהיא סופר וייז, אף אחד לא נותן להם דוגמאות של מה נכון ומה לא נכון, ולפי זה לחלק את העולם. הם ניזונים בצורה עקיפית ממשהו שהוא מטוין, הם יושבים על איזשהו מודל אנומליה שמנתח כל הזמן את התעבורה, מקייל את הספים של מה נורמלי ומה לא נורמלי ובאיזה מידה, ולפי זה מקבלים החלטות, וכל אחד מהם הוא אלוף העולם באיזשהו צ'ופצ'יק של קומקום, למשל במהירות, בקצב הגלישה בין הרכיבים באתר, והוא כנראה די סתום ולא מוצלח, והדעה שלו לא ממש שווה משהו בהקשרים אחרים. אז למה זה טוב? כי אם ההקשר הוא מתאים, אז זה אינדיקטור טוב, אולי כמה אינדיקטורים ביחד עוזרים לי לקבל החלטה יותר טובה, ובשביל זה, את כל הקקפוניה של כל המומחים, זה כמו כל ישיבה או כל מפגש מומחים שאתם מכירים, תכניסו שני מומחים לחדר, תקבלו כמה דעות, אותו דבר כאן. אז צריך איזושהי מערכת שאוספת את כל הדעות האלה ובסוף מקבלת החלטה. המערכת הזאת יכולה לקבל החלטה לפי רוב, בצורה שמרנית, לפי מקסימום, לפי מינימום, רוב מיוחס, רוב בתנאים כאלה, בתנאים כאלה, אבל היינו רוצים שהיא תהיה מאוד משוכללת ותהיה מסוגלת לקבל החלטות, גם בתנאים יותר קשים, למשל שאף אחד מהמומחים לא אומר שקרה משהו, אבל המערכת הזאת גם מסתכלת על הקשר יותר רחב ואומרת, טוב, יש לי מספיק סימנים שגרמו לי להגיד שכן קרה משהו, אף על פי שאף אחד מכם לא אמר משהו. אז מה עושים עם מערכת כזאת? מפה אפשר להוציא כל פלט שאנחנו רוצים. להעיר את, לשלוח מייל לשרגה, להפעיל בצורה אוטומטית כלי מיטיגציה שיחסמו, יתקפו נגד, ישלחו להם מטעיות, לא חסרים דברים, או שייצרו מודיעין שיכול לשמש את החברה הזאת כשלעצמה, או למכור אותו או להפיץ אותו לחברות אחרות. אז זה סיפור המסגרת שלנו, זאת המערכת, זה ההקשר. למה אני מספר לכם את כל זה? כי בעצם מה שמערכת כזאת עושה, בין אם היא עושה את זה אוטומטי לגמרי כמו המערכת שתיארתי לכם, ובין אם יש בה רכיבים אנושיים כאלה ואחרים, יש לה בעצם, הנה המוטיב שלה. דבר ראשון, כשהיא פוגשת איזושהי תוספת מידע, היא צריכה לקבל החלטה עם מי בכלל אני מתעסקת, מי זה, אחר כך מה הוא עושה, ובסופו של דבר היא צריכה להגיד מה הכוונה שלו, והיא נעזרת עם כל מיני כלים. אז אני אדלג על החלקים האלה, יש פה כל מיני תכונות מאוד יפות של המערכת, ולולא הייתי מאחר ומסתבך עם הווידאו גם הייתי מעריך בזה ועונה על שאלות, אבל בעצם בסופו של דבר כל מה שאנחנו רוצים מתרכז בחלק הראשון, הנושא של ההרצאה שלי. איך אני יודע מול מי אני מתעסק? אז למה זה קשה? זה קשה כי בעצם, אם אתם רוצים לחשוב על זה בצורה הכי פשוטה, למערכות יש שני סוגים של משתמשים. כאלה שאני עדיין לא יודע מי הם, כי הם לא עשו לוגים, או שפעם ראשונה הגיעו, או אני לא יודע מה... עכשיו לקחתי, טוב, זה לא זה הלפטופ של ראי, הוא בטח מאוד מושקע, אבל הלפטופ שלי שברתי אותו וקיבלתי מהצ'יף איי-טי עכשיו לפטופ חדש, הוא בדיוק יצא עם הבלופרינט של החברה, והוא נראה כנראה כמו כל לפטופ אחר שכרגע יצא מהבלופרינט, או שלא עבר עליו מספיק זמן, או שלא עבר מספיק תהליכים באינטראקציה עם השירות הספציפי שאני פונה אליו. אז הוא נראה כמו, לא יודע,
5,000 מחשבים אחרים. אז אני לא יודע מי המשתמש. ויש מקרים שאני יודע מי המשתמש. או אולי יותר יודע, אני חושב שאני יודע מי המשתמש, אני רק יודע שעובר אותנטיקציה. אז אני יודע עליו משהו. אלה שני המקרים. אז זה נראה כאילו אנחנו ממקלים את הבעיה שלנו כאן, איפה שאנחנו לא מכירים את המשתמשים, כי פה כאילו אנחנו מכירים אותם. אז בואו נראה. גם אלה שאני מכיר, אז קורה שיש לי המון משתמשים על אותו מכשיר. האינטרנט קפה, הטאבלט המסכן ששוכב אצלנו בסלון וכל אחד מבני המשפחה עושה בו כרצונו, הטלפון של אשתי שלפעמים במסעדה או בארוחת ערב עם הקטן הופך להיות מקרן סרטים או מקור למשחקים, לא תמיד משתמש אחד במכשיר. יש גם את ההיפוך של הבעיה הזאת. גם אני וגם אתם כנראה באים באינטראקציה מהרבה מכשירים שונים. אז יש לי את הטלפון הנייד שלי, אולי יש לי עוד כמה, ויש לי טאבלט, ויש לי לפטופ של עבודה, ויש לי מחשבים בבית, ויש לי שרתים בכלל שנמצאים בשירות אחר, ואולי הטלוויזיה שלי מתחברת לאינטרנט, ואולי יש לי שעון חכם ומה דופק, ואולי גם המכונית שלי משדרת, תפנת את הרעיון. גם קורה שאנחנו נמצאים ברשת מסוימת, אפילו אם אני מאוד מקובר ויש לי את המחשב שלי של הבית וזהו, אז אני כנראה מזוהה, לפחות ברמת הרשת, כנראה עם עוד הרבה מאוד אחרים, עם כל השכנים שלי מהשכונה, או איך שנראה ספק אינטרנט או סלולר שלי, או אם אני עכשיו נמצא אצלי במשרד בחברה, אז כל 250 עובדים באותו רגע נראים אותו דבר. ולסיום סיומת, גם אלה שעברו את האותנטיקציה, לא בטוח שזה הם. אולי זה מישהו שהשתלט על הזהות שלהם, הונאה, בוט שנכנס, פרצת אבטחה, מה שזה לא יהיה. אז למה זה אכפת למישהו? אז אני מסתכל על זה מנקודת מבט של בעיית אבטחה. אני רוצה לדעת מי יוצר בעיית אבטחה או מי פוטנציאל לבעיית אבטחה, או למי אני רוצה להוריד את החיכוך בשימוש באפליקציה. ובמי לא אכפת לי להתעלל, כי הוא לא באמת הולך לייצר ביזנס, הוא רק הולך להפריע לביזנס. אפשר להסתכל על זה בעיניים אחרות לגמרי. אני עכשיו בעולם הפרסום, ואני רוצה, אם אני כבר מטריד את המשתמשים, אז כולנו אוהבים לצרוך תוכן חינם, אנחנו מבינים שאנחנו בעצם המוצר ולא התוכן, ומשתמשים בנו, בחינם, מושך אותנו, ואז אנחנו מייצרים נתונים, וזה נותן מוטיבציה מאוד גדולה למפרסמים, ובוודאי פורמות שמזונות מהכסף הזה של הפרסום, מוטיבציה לתת לנו מסרים שהם מאוד מדויקים בשבילנו, כי אחרת ימאס לנו ולא נרצה להשתמש בזה. אז לא בטוח שמה שאני עושה בטלפון שלי אני עושה בלפטופ שלי, ולא בטוח שמה שאני אעשה בבית אני אעשה בעבודה, או ההפך, ואולי יש הרגלים שונים שאני נוסע בתחבורה ציבורית, והרגלים שונים שאני נמצא במקומות שונים, ומשהו שאני עושה כשיש לי אוזניות או כשאין לי אוזניות או ברכב, ועם הזמן המפרסמים למדו להתייחס לעולם כאילו שאנשים עם איזושהי ישות. אז הדוגמה של אני רק רוצה לדבר על המושגים כי זה ייפלט לי, אז הפולס פוזיטיב זה אותם הזקות שווא, שאני אומר שמישהו תוקף אבל הוא לא תוקף, ויש גם את ההחמצות, זה הפולס נגטיב, זה שמישהו פרץ ורוקד את הבית, אבל הזקה לא צפצפה. עכשיו אני חוזר עוד פעם למפרסמים, אז המפרסמים הגיעו לאיזושהי תפיסה שבהתחלה זה היה הפואב, אז אמרו אוקיי, אז קוקי שווה בן אדם. ואז הקוקיז התחילו לדוח, ואנשים מחקו אותם, ונורא קל לפברק אותם, והרימו קשיים שם, ואז גילו שגם, וגם הרימו חסמים על פרטיות, אז עכשיו הם גם לא עוברים מאתר לאתר, וזה נהיה יותר קשה. אז היו כתובות IP, אבל זה לא באמת מאפיין בן אדם, זה כמה אנשים, ולא בטוח שזה קשור לגיאוגרפיה, ואני לא יכול למדל את הבן אדם. באמת, בן אדם הוא לא הסוקט או ה-IP address שיקצו לו באותו רגע. והשלב הבא זה היה דווייסים, אז הטלפונים שלנו והמחשבים שלנו מייצרים איזשהו מזהה, שהוא אמור להיות ייחודי, והוא בעיקר, הטכנולוגיה הזאת התקדמה והיא זמינה וקלה, בזכות מפרסמים, כי יש להם אינטרס לזהות אינדיבידואלים, רק שגם את זה הם מפברקים וגם את זה משנים, אז עשו פטנט אחר שהוא נקרא Device ID, רק שהוא לא זה שבהכרח ייצר היצרן,
או מי ששם את המערכת הפעלה, או מי שנתן את ה-API, זה איזשהו סוג של, אם תרצו, תביעת עין, או תביעת פנים, או תביעת אצבעות, שמאפיינת את המכשיר. איזשהו סוג של יוריסטיקה. אבל אף אחד מהדברים האלה הוא לא בהכרח מאפיין בן אדם אחד, או הוא לא בהכרח נכון. ואז הגענו לעולם היפה שלשמו התכנסנו, שנקרא identity graph. מה זה identity graph? התפיסה היא שהזהות של בן אדם ברשת זה לא בהכרח השם שהוא נותן, וגם לא הזיפ קוד שאוהבים נורא בארצות הברית. למה אוהבים זיפ קוד, אוהבים כתובת? כי יש המון סטטיסטיקה שעושים מסקרים של ה... נקרא לזה הלשכה של הסטטיסטיקה שמה, או כל מיני גופים אחרים, ואיתם אפשר להסיק הרבה מאוד נתונים שמאוד אכפת למפרסמים או לחברות ביטוח, למשל מה אחוזי פשע בשכונה, מה הלייקליות שבן אדם עם צבע עור מסוים בטווח גילאים מסוים, ממוצא מסוים שעובד במקום א' וגר במקום ב', יהיה מעורב בתאונה, בשוד, או יקנה רייטים באמזון. בסדר, אז... אחת התובנות היו שבעצם ההתנהגות של הבן אדם זה לא בהכרח הכתובת או הזיפ קוד, כי גם זה לא בהכרח מאפיין אותו, שזה לא בהכרח נכון, או הסטטיסטיקה בממוצע באזור הזה לא בהכרח מאפיינת אותו. אפשר לעשות דברים הרבה יותר חכמים אם נסתכל על כלל המכשירים או על כלל העצמים שהוא פועל אליהם בכל ההקשרים, ניקח בחשבון את המיקום ומה הטלפון שלנו יודע לעשות כשהוא מחבר הקשרים עם המיקום, ואיזה רשתות הוא מחובר אליהם, ומה הוא עושה בכל רגע, ואיזה מכשירים מחוברים, עם כל הטכנולוגיות. ואם אנחנו, התפיסה היא שאם אנחנו לא נתייחס רק לאחד מהם בתור מה שמזהה את הבן אדם, אלא ננסה להסתכל עליהם בתור חלקים של השלם, יצא לנו שהסכום שלהם שווה, שהשלם בעצם הוא, הסכום שלהם נותן לנו יותר מאשר השלם. נותן לנו ערך מוסף, אנחנו יכולים ממש ממש לדייק, ואפילו להגיע למצב שעל אותו מכשיר אנחנו מבדילים בין הדמויות השונות. מאותה נקודת רשת אנחנו מבינים שיש כמה גורמים שונים. אם אנחנו רואים פעילות באתרי מדיה או באתרי מסחר או בבנק, זה לא משנה אם מסתכלים את זה בעיניים של מפרסם או של מי שמנסה לנצל הזדמנות כלכלית באינטרנט, או בעיניים של מגן, הבטחה. שהבוטנט או הפורץ מדלג מאתר לאתר, או שמחליף זהויות, או שמחליף רשתות, או שמחליף מכשירים ומסווה את עצמו, אפשר לעקוב אחרי. זאת המוטיבציה, זאת המטרה. איך נראה דבר כזה? בעצם אנחנו רוצים להגיד שנגיד שם משתמש כשאני עושה לוגין לאתר, מחובר ל-Device ID, למתקן, לא משנה איך אני משיג את ה-ID הזה. וזה קשור כנראה ברגע מסוים גם לאיזושהי כתובת IP, אחת או יותר, שהם מחוברים אליה. ובעצם, לא כשדברים האלה קשורים אחד לשני, הם לא סתם קשורים אחד לשני בגלל הקשר במקום והקשר בזמן, הקשר האמיתי הוא המשתמש. זה הקשרים האמיתיים שיש לנו. וככה אנחנו בעצם רוצים למדל את זה. אז נגיד, זה הלוגין שלי בחלק מהמקומות, וזה איזשהו device fingerprint שקיבלתי על איזשהו device ממישהו, ובאותו רגע אני הייתי מחובר ביותר מרשת אחת, ככה יצא. אני לא יודע, אולי הייתי מחובר בקווי וגם מחובר לווי-פיי או גם בטלפון, וזה אני לא בטוח שיודעים לתת את השם שלי לזה. זאת אומרת, אולי זה קשור ליונה. אם יש חיבור לטלפון שלי, או לכתובת שלי, או למספר תעודת זהות, קרה לכם פעם שעניין אתכם איזשהו משהו, עקפתם אחרי איזשהו פרסום, או שהייתם באתר שאתם אוהבים, ופתאום קפץ לכם טופס שאתם צריכים להכניס שם, טלפון, מספר תעודת זהות, כתובת, גם אם זה לא באמת קשור, אז ככה רק מטרידים אתכם, וככה גם קושרים קוקי באותו אתר, ומידע כזה נסיבתי עם הדמות האמיתית שלכם בחיים. או עם מה שאתם נותנים להם לחשוב שזו הדמות האמיתית שלכם בחיים. אז בגדול זה הרעיון, אנחנו עוברים עכשיו למודל מחשבה שמאוד מזכיר מפה, או מזכיר גרף, לא של אלגברה, אלא גרף של מדעי המחשב, שאנחנו נגיד שהישויות השונות שמתארות מפתחות זיהוי, אנחנו קוראים להם identity keys, ויש רבים כאלה, ואפשר להמציא כמה שרוצים עוד, מחוברים לאיזושהי ישות אמיתית במציאות שאנחנו... רוצים להתייחס אליה. אז זה יכול להיות אני הבן אדם, זה יכול להיות איזושהי ישות עוינת שמייצרת בוטנטים באינטרנט, זה יכול להיות כל דבר שתרצו.
אם אתם מפרסמים, אולי לא רק אכפת לכם האינדיבידואלים, אולי אכפת לכם משק בית. עד עכשיו נשמע הגיוני? יופי. אז בעצם מה שמאפיין גרפים כאלה זה שיש לנו נקודות במרחב, אלה פרטי המידע, ויש לנו קשר ביניהם. עכשיו, הקשרים האלה יכולים לבוא מכל מיני סוגים. למשל, קשר אחד שאנחנו רוצים להתייחס אליו זה קשר שאומר, אם אני ראיתי באותה הודעה, באותה הודעה יכול להיות מושג מאוד רחב. זה יכול להיות באמת גולגולה שמישהו שלח לי, זה יכול להיות הטופס הזה שדיברתי עליו שמילאתם באינטרנט, זה יכול להיות הודעת HTTP שחילצתי מההדרים של הקוקי וסורס IP אדרס, מה שאתם רוצים. אז הנחה ראשונה, אם באותו סוג של מסג', באותו מסג' יש לי יותר מ-identity key או פריט מידע שימושי אחד, אני אניח שיש ביניהם קשר. בסדר? עד כאן, טוב מאוד. באותה מידה זה יכול להיות לא משהו אלקטרוני, זה יכול להיות שעכשיו אני ניגשתי לרחוב, משתפסתי ברחוב וחתמתי על עצומה. אבל באותו רגע המכשיר שלי היה בפרוקסימיטי למכשיר שלו, והם שניהם עובדים עם אותו SDK מאחורה של איזושהי אפליקציה, רק שהוא שילם יותר לוונדור של SDK, ולכן גם מקבל עוד פרטים על הזהות האלקטרונית שלי באותו רגע. באותו רגע, בגלל הקשר במיקום ועל ההודעה שרשמתי, נוצר קשר בין הפרטים. טוב, יש גם עוד פריטים שיכולים לבוא, אני ממשיך עם המוטיף של הגלויה, אבל זה לא חייב לבוא בהכרח בתור גלויה. באותה הזדמנות שיש תקשורת, אפשר גם לייצר עוד ידע. למשל, לשלוח, עכשיו אתם באינטראקציה בווב עם האתר שלי, והאתר שלי בחזרה מזריק לקליינט סייד שלכם, זה יכול להיות למובייל, זה יכול להיות למחשב של הדפדפן במחשב שלכם, קוד שמתחקר את ה... את ה-SDK שרץ באפליקציה, אולי הוא יודע שיש שם ה-SDK, הוא מתחקר את הבראוזר, אוסף כל מיני פריטים ומייצר איזושהי חתימה, איזשהו פינגרפרינט, טביעת אצבע שמזהה אתכם. ואותו דבר אפשר לעשות לא רק לבראוזר, גם למכשיר, גם לרשת, גם לאינטראקציה, כי כעיקרון ככל שתצליבו יותר פרטים, רמת הביטחון שלכם תהיה יותר טובה. יש איזה גם בעיות משלהם, זה שווה שיחה בפני עצמה, כמה כל אחד מהפרטי מידע באמת יכול להפריד בין אחד למישהו אחר, אולי זה קבוצה, אולי זה אחד לעשר, אולי זה אחד למיליון, אולי זה כל האנשים באינטרנט, וגם כמה, מה הזמן התפוגה של כל פריט מידע כזה, כי חלקם יכולים להיות רלוונטיים במשך שניות וחלקם אולי חודשים או שנים. טוב, עוד סוג של קשרים זה בהתנהגות, אז מי שרוצה למצוא משמעות בקשקוש, אז תעקבו אחרי המסלול של החיצים הסגולים, המסלול של החיצים החומים. אז אם אני ומישהו אחר מבצעים פעולות זהות, אז אולי יש קשר בינינו. מה הקשר? הזהות של הפעולות. אפשר לקחת את זה עוד צעד קדימה ולהסתכל על דמיון. אני אתן לכם שתי דוגמאות, למשל, אחד המקרים שנדרשנו וגם רצינו להתמודד איתם היה טוב. אם יש איזושהי התקפה עם מאפיינים ברורים, אז יש המון כלים היום בשטח שאפשר לקנות או להשתמש בהם, רובם אפילו בחינם. מה מאוד קשה? מאוד קשה להתגבר על הבעיה של הזהות כשתחשבו על איזשהו בוטנט שעכשיו מנסה לגנוב זהות של מישהו. זה לא חייב להיות אפילו אותו אחד ששלח את הבוטנט, בטח לא מי שייצר אותו, איזושהי נשמה טובה הצליחה לתקוף איזשהו אתר, לא חסרים כאלה, נגיד יאו, באחד מכמה פעמים שכל המאגר של האימיילים עם הסיסמאות דלף החוצה, ועכשיו יש מה שקוראים אצלנו דאמפ, וזה חגיגה גדולה, כי עכשיו קונים בכלום וחצי את הגישה למאגר הזה, אם לא משיגים גישה בחינם. ומה צריך לעשות מישהו עם בוטנט? הוא מגייס כרטיס אשראי, משלם $50 ומחזיק אותו להתקפה עם ווליום מאוד גבוה, הוא יכול עכשיו למצות את כל הדאמפ הזה על פני מגוון רחב של אתרים. אתם יכולים לחשוב על זה כמה אתם משלמים לשעה או ליום על מכונה מאוד חזקה באמזון, זה כנראה לא עולה הרבה יותר, או לפעמים עולה אפילו פחות.
ועכשיו כל הצבא של הבוטים, שלא חייב לעבוד באמזון, הוא כנראה עובד מהמחשב של אמא שלי, אולי אפילו מהטלפון שלי, אם הייתי מתפתח שם למחשב של העבודה להכניס דיסק און קי, אז יכול להיות שאחד מכם בתמימות, על אותו דיסק און קי יש איזשהו מלוור שעובד אצלכם, והוא הופך את המחשב שלכם לחייל בצבא של בוטנטים, והוא הופך גם את שלי. זה יכול להיות מהרבה דרכים, אז תחשבו שבוטנט כזה, כל מה שהוא עושה זה לוקח לוגין יוזר נאם אחד, נגיד הכתובת אימייל שלי ביהו, ניגש לחשבון בנק תורן, או לאתר אחר, למשל קרן פנסיה שלי או לקופת חולים שלי, מכניס את הלוגין יוזרנאים הזה, ועכשיו מנסה להשתמש בסיסמה שהוא ראה שם, ואם לא, אז באוסף של סיסמאות נפוצות או סיסמאות אחרות שהוא תופס שלי אולי יש, ופשוט מנסה אותם. אז אם מנסים אותם אחד אחרי השני מאותו דווייס, מאותו מקום, זה קל הרבה מערכות יודעות לפוס את זה. מה קורה עם כל חייל בבוטנט שיכול לבוא מכל מיני סוגים של מכשירים, מכל מיני מקומות בעולם, מכל מיני רשתות, עושה רק בקשה אחת ונעלם. כל הקשר הזה של ההתקפה המאוד ממוקדת על הבן אדם הזה, היא נמצאת בידע של המפעיל של הבוטנט. ויכול להיות שגם כל בקשה כזאת כל פעם היא משתמש אחר, ואולי במערכת, בבנק, זה רק נראה כמו יוזר לגיטימי שבאמת שייך אליו, או יוזר חדש שטעה. כי כולם טועים, וזה קורה הרבה. וזה נבלע בתוך הנורמה, באתר. זה אתגר מאוד קשה. אז היינו מאוד רוצים להסתכל על פעולות כמו להגיע ישר לעמוד של הלוגין, לטעות ולהיעלם. ושוב ושוב ושוב. ולנסות לאסוף את הדמיון הזה ביחד, ולהגיד כל הדברים שנראים אותו דבר, זה אולי מכוון לנו לאותה ישות, זה אולי קשר כזה. דוגמה אחרת, אתר מדיה. אז אני גולש באתר מדיה, יש לי את ההרגלים שלי, אני אולי קורא כתבה, אולי אני בעצם בורח משם, אולי אני הולך לעמוד של הספורט, קורא את הכותרות וקורא כמה, פותח לי כמה טאבים, כל אחד וההרגלים שלו, להרגלים האלה יש נורמה. מי שעכשיו רוצה ללכת ולהוריד את התוכן של האתר בצורה שיטתית, או אם תחשבו על קטלוג, כמו למשל קטלוג של איקאה, או של איזשהו סוחר מכוניות שהשקיע המון כסף לבנות לו קטלוג מעוצב, לציין את המכוניות, לרשום את הדגמים, לרשום את הפרטים, לרשום את המחירים, את האנשי קשר, ועכשיו סוחר מכוניות אחר גונב לו משם בצורה שיטתית, מוריד את הנתונים ומשתמש בהם באתר שלו. או תחשבו על סוחר נדל"ן, שבעצם מנסים לשווק את אותם נכסים, אבל למי שיש יותר מידע או מי שהמידע שלו נראה יותר אטרקטיבי ברשת, מנצח. אז התבניות של הגלישה של לראות דומות גם יכולות להיות איזשהו סוג של קשר וללמז לנו קשר בין פרטי זהות. גם ההתנהגות היא סוג של זהות. אתם יכולים להגיד שכל מי שילך לסופר פארם ויקנה קרם הגנה מסוים בעונה מסוימת, יש ביניהם קשר. מאפיין אותם, לא יודע. אולי כולם מורים חרדים שהושפעו מפרסונת. יופי, אחרון חביב, גם הקשר במיקום יכול לתת לנו רמזים שונים. נתתי לכם דוגמה, את ההוא שהחתים אותי על איזושהי עצומה שאני לא יודע מה, אני נגד שחתולים ילקקו כלבים, או אולי בעד שחתולים ילקקו כלבים, ובאותה הזדמנות הקרבה בין המכשיר שלי למכשיר שלו עזר למי שרצה לייצר קשר בין הפרטים שנתתי לו לפרטים שלי פה. עכשיו כולנו נמצאים כאן, אז יכול להיות נשמה טובה אחת או יותר במגוון הרחב של האפליקציות שאנחנו משתמשים בהן, שעכשיו מסיקים מסקנה על קשרים בין האנשים שנמצאים כאן. אם הם גם יש להם גישה להודעות דואר, או להודעות מסג'ינג שלנו, או לתוכנת ניווט שלנו, או שהם סתם עושים קרולינג באינטרנט ורואים איזה אירועים יש כאן, או מחפשים באינטרנט ורואים, אז הם יכולים להגיד שכל אלה עכשיו נמצאים במיטאפ של ביג דאטה אנליטיקס מספר 2, ונוכחים בהרצאה הזאת. זה משהו שמשותף לכולם, זה מעיד על זהות, זה מעיד על השתייכות. רוצים לשאול שאלות לפני שנגיע לכיף? בבקשה. שאלה, איך אתה מתמודד עם בנדלים? כמה משתמשים שמתמשים באותה מכשיר? נגיד אני וחברה שלי משתמשים באותו מכשיר סלולרי, אני מתחבר למכשיר לחשבון פייסבוק שלי להתנתק. היא מתחברת לחשבון פייסבוק שלה מתנתקת, ואיך אתה מחליט מי מאיתנו? פנטסטי. אז כמה אסטרטגיות? קודם כל, שאלה ראשונה שאני אשאל אותך בחזרה, או שהשאלה הייתה
איך אפשר להבדיל בין משתמשים שונים שמשתמשים באותו מכשיר? זה לא אותו שישאל אותי, אני לא שאל אותך, אני אשאל ואני אענה. אז ראשית, אם אתם נגעים לכם בדיוק את אותם תחום העניין ואתם עושים בדיוק את אותו דבר עם המכשיר, אז אי אפשר להבחין ביניכם, ואולי גם אף אחד לא רוצה להבחין ביניכם, זה לא משנה, כי אתם עושים אותו דבר. אם אתם עושים דברים שונים, אז אתם אולי עושים אותם במועדים שונים, אתם ניגשים למקומות שונים, והמכשיר הזה זה כנראה לא כל עולמכם. אתם עושים עוד כמה דברים. והחוכמה היא, זה תלוי איפה אני נמצא. יכול להיות שיש לי חלק במערכת שלי, או שאני קונה מידע, או שאני שותף של מישהו שנותן לי את המידע במה שקורה על המכשיר שלך, ובכלל הישות שלי, כמו שאפיים בדרך כלל, היא לא נמצאת על המכשירים, לאחרונה גם נמצאת על המכשירים, אבל היא בדרך כלל נמצאת בדאטה סנטר, בצד של האפליקציה. אז אתה אומר פייסבוק, ואז אנחנו נמצאים בפייסבוק. אתה גלשת, אני לא יודע, באיזשהו שירות של מיקרוסופט, לא, במקרה אנחנו נמצאים גם שם. אתה, יש לך אינטראקציה עם האתרים של אורקל, גם שם אנחנו נמצאים. אתה ניגש ל... אני לא יודע מה, ל... רשות המים של עיריית כפר יונה, אני לא זוכר איך קוראים להם, מעיינות השרון, יושבים באבן יהודה, טוב, שם אנחנו לא. בסדר, אז זה תלוי, אם אנחנו נמצאים שם, או אם יש לנו שותפים שנמצאים שם, אנחנו אוספים את הפרטי מידע, ולפי העקרונות שהעליתי קודם, קשר במקום, קשר בזמן, קשר בהתנהגות, קשר בהודעות, מחברים את הפאזל, ואז אנחנו אומרים, רגע, הגלישה הזאת בפייסבוק, איפה שהיא נעשתה, זה בדיוק שם בעיריית פתח תקווה, ושם אני הצלפתי את המידע ואני יודע שזה לא אתה, זאת זוגתך. אז עכשיו אני אומר, אוקיי, ההתנהגות הזאת, מה עוד דומה להתנהגות הזאת? זה כנראה היא. ככה אני אוסף עוד עדויות. אותו דבר כלפיך. זאת אחת האסטרטגיות לעשות את זה. שאלה. אוקיי, אם הבנתי נכון, אז כל בעצם פעולה יוצרת צל בגרף. לפחות, לפחות, היא יוצרת, היא אולי יוצרת, היא אולי יוצרת צמתים בגרף, והיא יוצרת או מחזקת או משנה קשר בגרף, כן. אוקיי, אז מה מבטיח לך שבעצם התוקף ואותו בן אדם אותנטי לא נמצאים בתור חלק שירות? יש לנו איזשהו מדד כזה? שום דבר לא מבטיח לי את זה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לחשוב שחלק מהדברים שאני אראה לכם עוזר לנו להבדיל... עוד פעם, מה מבדיל בין תוקף ללא תוקף? אז הגרף הזה יכול להיות גם אסטרטגיה טובה שתעזור לנו. אולי אני, אולי אני אפילו אחזור לאחד הציורים ואני אנסה לתת דוגמה. אז השאלה הייתה, איך אנחנו יכולים להבטיח לפי המבנה של הגרף מי תוקף ומי לא תוקף? זאת הייתה שאלה, נכון? לא בדיוק, זאת אומרת, אם הגרף מספיק גדול, יש מספיק אינטראקציות, דרך בפייסבוק, גוגל, וכדומה, אז מתי שהוא יהיו הרבה מאוד אנשים מחשב תשובות שלי? אוקיי, אז הטענה היא שככל שעובר הזמן ויש יותר מידע, אז יהיו הרבה נתונים על הגרף, ו... אוקיי, יותר נתונים זה בהכרח רע, זה יותר קשה שיכולים להתחזות אליי את זה. וזה מגדיל את הסיכוי שיכולים להתחזות, אז אני טוען אחרת שככל שיהיו לי יותר נתונים, יהיה לי יותר פרטים שאני יכול להשתמש בהם כדי להבדיל האם מדובר בזהות אחת או יותר, ויש גם תבניות אופייניות. אני אתן לכם דוגמה, תחשבו ש... אולי במקום לחשוב אני אנסה להראות לכם ציור, למשל כזה. אז קישרתי כאן למשל לדווייס ID 1. תארו לעצמכם ש... לבן אדם סביר שמשתמש במכשיר שלו, ה-Device ID שנמצא הוא כנראה אחד, או אם זה אותו זהות, אז אם יש לו כמה מכשירים, אז יהיה לו כמות מסוימת של מכשירים, לא יודע, 3, 4, 5, 19, כמה שזה סביר. אף אחד אצלנו במערכת לא צריך לדעת מה זה, זה משהו שנלמד אוטומטי, וגם תלוי בזמן, במקום, בהקשר, אתה עכשיו בתחבורה ציבורית, אתה עכשיו במשרד, הכמויות האלה משתנות עם הזמן, אבל... כנראה שיהיה לך 150 שנוצרו בדקה האחרונה. אז למשל, מתוך גרף הזהות להבדיל בין תוקף ללא תוקף, נגיד, זה באמת הקשרים הלגיטימיים שלי, אבל יש עוד הרבה פרטי מידע שמחוברים, לא כי זה באמת אני עושה את זה, עכשיו משהו התלבש לי על הטלפון ועושה את זה בשבילי. למשל, הוא מנסה לגשת עכשיו לאתר קניות החביב עליי, נגיד שאני אוהב לקנות ב... לא יודע מה, בפיצה האט, ועכשיו מתחבר לפיצה אט ומנסה לעשות פעולה שמה, אני לא יודע, למשל, להזמין פיצה לכל מיני חבר'ה שיושבים עם הודיס, כי להם קר. לנו לא, אז זה קצת מקלקל את הקטע של האקרים בארץ, אבל להם קצת יותר קר, אז יש להם הודיס והם רוצים לאכול פיצה,
כנראה שהבין התוקף או הבוט שנמצא שם, או שזה בוט כבר מספיק מתוחכם, שאם הוא ייגש עם המזהים שכבר יש, אז יש איזושהי היסטוריה, ולא סביר שבן אדם יזמין 150 פיצות בדקה. אז הוא ינסה להשתמש בפרטים שלי שלא עוברים ולידציה ברמת האתר, אולי עוברים ולידציה ברמה אחרת, כמו אמצעי תשלום, או אני לא יודע, אני מנסה לנצל איזה שהם נקודות ואיזה צ'ופרים, או השד יודע מה, אפשר לחשוב על איזה משחק אונליין, או על איזה אתר הימורים, ומה שהוא מנסה לעשות זה לייצר כל פעם מחדש device ID אחר. כי הוא יודע לזייף את זה, כי הוא יודע לשנות רכיבים במערכת שגורמים למספר הזה להשתנות. אז עכשיו פתאום תהיה כאן תפרחת מסביב למשתמש הזה, עם הרבה מאוד מזהים שונים, שנוצרו בזמן מאוד קצר, ואחד המומחים, אתה זוכר את המושבת מומחים הזאת שהייתה שם, יש מומחה אחד לפחות שמה שמעניין אותו, זה להסתכל על סוגים שונים של identity keys, שהם מחוברים לזהות, ולכמויות שלהם, והאם הם חורגים או לא חורגים, האם התבנית הזאת היא תבנית שאנחנו רגילים לראות או לא רגילים לראות. אז זאת דרך שבה אנחנו עושים ריוז, או שאנחנו משתמשים באיזשהו סייד אפקט של הכלי הזה, בשביל לעזור לנו להבין מי תוקף ומי לא, או אם יש פה איזשהו אביוז על הזהות, אבל זה לא בכך מעיד על הזהות. מה שאתה באמת עושה לדעת זה איך אני מבדיל ביניהם. איך אני מבדיל בין שניים, ופה המתמטיקה תעזור לי להגיד. בעצם, מתי אני מייצר משתמש חדש, ומתי לא. ואם אני אתן עוד מקרה שלא נכסה במפגש הזה, אבל אני אנסה להגיד כמה דרכים לעשות אותו, זה כשיש לי משתמש אחד, מתי הגיע הזמן להגיד, טוב, אני רוצה לפצל אותו. או כשיש לי כמה משתמשים, הם בעצם אותו משתמש, אני רוצה למזג אותם. אז אלה השאלות המעניינות שאני רוצה לגעת. אתם רוצים לשאול עוד שאלות? דווקא. שאלות טובות מאוד, וזה רק מראה ש... הסיפור הזה יש לו הרבה שלבים, וכמו שאתם מבינים, מערכת כזאת זה לא משהו שבונים בלי לילה. היום יש הרבה פלטפורמות e-commerce, נגיד כמו Shopify, Etsy, שנותנים API ל-third parties, אז לדוגמה אפשר להזמין חולצה ולהדפיס חולצה דרך API. נכון. יש כל מיני פרונט-אנדים. השאלה היא, אם אתה, אם נגיד לקוח שלך לא רואה את היוזר, הוא רואה את ה-API call, כן, שבא מ-third party, כן. זה עדיין יש לך איזה identity או? כן, כן. כי כל אחד שפועל דרך API גם מפעיל איזושהי אותנטיקציה. בטח אם אנחנו מגיעים למצב שקורה פה מסחר, אז אתרי מסחר מעדיפים להתנהג מול משתמשים שהם מכירים אותם. אז הם הבינו כבר שאם הם מונעים מלקוחות למלא שופינג קארט, אם הם לא יזדהו, אבל באיזשהו שלב תצטרך להיות ההזדהות, וגם אני לא יודע להגיד לך שכולם, אבל חלק הערים הם בטח הגדולים בביזנס, הם כולם קונים או מפתחים בעצמם כל מיני שיטות של cookies, device fingerprint, SDKים שנמצאים באפליקציות שהן לאו דווקא אפליקציה שלהם, שסביר להניח שיהיה בטלפון, כמה שאפשר להצליב מידע ולקבל ודאות על הזהות. זאת זה דבר, תבינו, זה דבר מאוד בסיסי. זה בסיסי ברמה של דפנס של מדינה, שבו שמחלקים לנו תעודת זהות, זה בסיסי בקטע של בריאות, זה בסיסי בקטע של פרסום, בקטע של הבטחת מידע, של מסחר, זה דבר כל כך מהותי. ומה שאני מנסה להגיד לכם זה שיש המון פרצות לעשות אביוז, לנצל לרעה את הזהות הזאת, ולכן משתמשים באסטרטגיות כאלה. אז מי שיש לו API מנסה להזרים זהויות, וכל אלה שלא עשו את זה, עושים את זה עכשיו, קונים מכל מיני ספקים, לאו דווקא, לא רק מאיתנו, קונים יכולות להכניס עוד מזהים ולהשתמש ב-identity graphs. בפרסום מאוד מדברים על זה, בסקיוריטי לא הרבה מדברים על זה. אני לא יודע אם יש עוד הרבה הרצאות כמו זאת שאני עושה לכם עכשיו, שחברות סקיוריטי אומרות כן, אנחנו משתמשים בדברים כאלה, אבל תנסו לחשוב, אם הם לא היו משתמשים בדברים האלה, זה הפך את המוצרים למשהו מאוד טיפש. ויש להם הצלחות. עוד שאלות? טוב. אז בואו ננסה להבין, ניקח 10 דקות, וב-10 דקות אני חושב שלא תצליחו להבין את התורה על רגל אחת, אבל תצליחו להבין מספיק בשביל לבוא לשאול אותנו עוד שאלות או לחפש מומחים אחרים בתחום ולהבין יותר, גם תשמעו כמה טרמינולוגיות שיעזרו לכם לחפש ולהבין עוד. אז
ממה אנחנו מתחילים? אז זוכרים את הגלויות? אז התחלנו מקשר אחד או יותר, אספנו מכל אחת מהאסטרטגיות האלה, את ה-identity keys האלה, והחלטנו שעכשיו הטרנזקציה או הפעולה או הבן אדם שעומד מולנו, או הדמות שעומד מולנו, אנחנו לא יודעים אם זה בן אדם אחד או כמה, אבל יש עכשיו פעולה קונקרטית, יש לו את המאפיינים האלה. איך אספנו אותם? בכל אחד מהדברים שראינו על הגלויות קודם. בסדר, כל אחד מהם, או שילוב שלהם, לא משנה מה. יש לי identity key A, B ו-C. הם יכולים להיות כל מיני דברים. Source IP address, device, fingerprint, session cookie, מספר תעודת זהות, המיקוד שלכם, מה שבא לכם. חלקם מאוד טובים, חלקם... אבל זה מה שיש לנו. אלה המפתחות מבחינתנו, ועכשיו אנחנו במרדף או במחקר לחפש זהות. אנחנו רוצים אחת. אז... בשלב הבא, אנחנו לא יודעים מה נמצא אצלנו בדאטאבייס, ולפחות איך שהמידע אצלנו מאורגן, זה לא, אנחנו עושים את זה בצורה מפורשת, יהיו דאטה סטורס שיעשו את זה מתחת למכסה מנוע, אבל אנחנו מנסים לייצר את כל הצירופים, או את כל הצירופים שהם מספיק מעניינים, למשל הצירוף שאין בו שום identity key כנראה לא מעניין, וכנראה גם צירוף שיש בו רק אחד מהם הוא לא מספיק מעניין, כי יש מערכות הבטחה אחרות, בטח כשאנחנו עובדים ב-F5, יש לה מניפה רחבה של מוצרי הבטחה, ורבים מהם עובדים רק על אחד כזה, אז אנחנו, מעניין אותנו לראות כמה, לא רק לעבוד על אחד, אז אנחנו מייצרים כאלה שיש מהם מספיק בשר. ועכשיו אנחנו הולכים לחפש אותם. בתוך המבנה נתונים, אתם יכולים לחשוב על הגרף הזה, עוד פעם לא גרף של אלגברה, אלא גרף של מדעי המחשב, הולכים מחפשים שם, שואלים שאלות וחוזרים עם, חוזרים מועמדים. מי המועמדים שלנו? מי שאנחנו קוראים לו יוזר או אקטור, איזושהי זהות בגרף. עכשיו, כל אחד כזה, יש לו תפרחת שלמה מסביב של כל מיני מפתחות כאלה. אז מי שהיה מספיק מאצ'ינג, חוזר בחזרה. ובשלב הבא, ואני אסביר את המושגים האלה בשקף הבא ובבאים, אנחנו, בעצם האסטרטגיה אצלנו היא, אולי נסביר עכשיו, זה זמן טוב, כשבאים עם identity keys ומחפשים זהות או זהויות, יש... שתי אסטרטגיות מובילות בעולם, או בוא נגיד אחת מובילה ואחת שלנו שאנחנו חושבים שהיא צריכה להיות זאת שמובילה ומסתבר שהיא פחות מובילה והיא הרבה יותר אפקטיבית. האחד אומר, אני אקח את כל הגרף האדיר הזה, אני יכול להגיד לכם מלצטט מספרים, אני לא יכול לצטט מספרים של החברה שלנו, אני יכול לצטט לכם מספרים ששמעתי שבוע שעבר במיטה בוויק, שאירוע עבודה דומה של אורקל, שהם מוכרים את זה למפרסמים, אז הם דיווחו על גרף שיש בו, אני חושב, משהו כמו 9 מיליארד צמתים. כמות הקשרים היא הרבה יותר גדולה. רק לתושבי ארצות הברית, ברגע מסוים. חלק מהפרטי מידע הם מתעדכנים תדיר, וחלק מהם מאוד באיטיות, למשל כתובת מגורים. זה מה משתנה תדיר, אולי קוקי אין לו זמן חיים ארוך, או IP address אין לו זמן חיים ארוך. מה הם עושים? הם לוקחים את הגרף הגדול הזה, וזה לא משהו שאפשר להחזיק בזיכרון של מחשב אחד, ומרצים עליו אלגוריתם שיש כל מיני אסכולות, אבל לאחרונה קוראים לזה Community Detection, גילוי קהילות. מנסים למצוא התקבצות של צמתים, שיש להם יותר קשרים ביניהם לבין עצמם, אבל יש זרזיפים של קשרים שמחברים עוד אשכולות גדולים יותר. זה התקבצויות וקשרים, אם תרצו... עיירה וכבישים שמובילים אליה, עיר וכבישים שמובילים אליה. ובתוך כל אלה הם יכולים לחזור על זה ברמות רגישות שונות ולהחליט אם הם רוצים לרד עד לרמת האינדיבידואל או למשק בית וכך הלאה. המג'יק, איך מפרידים, מה בדיוק, איזה חלק מהענן הזה זה זהות אחת או משק בית או משהו אחר, זה סוג של מג'יק והוא בדרך כלל נקבע בניסוי וטעייה. מנסים על הרבה נתונים ומגלים. זאת אסטרטגיה אחת. יתרון שלה, יש לה ראייה מאוד רחבה גלובלית, או שאפשר לשלב בין משהו לוקלי למשהו גלובלי. חסרונות, זה מאוד כבד בקומפיוט, מאוד כבד בזיכרון, מאוד כבד במשאבים. צריך למקבל את זה. המספר שהם ציטטו בשבוע שעבר, כדי לעדכן נתונים חדשים בגרף כזה, הם צריכים לעבוד שבוע. פעם בשבוע, צפים את הכל, בונים את הכל מחדש. קשה. מה שאנחנו מנסים לעשות, זה לפתור את הבעיה הזאת בתור בעיית אונליין. מה זאת אומרת?
בכל רגע שיש לנו הזדמנות כזאת שלטרנזקציה מסוימת או למאורה מסוים או לתיק מסוים בזמן יש לנו התקבצות של פרטי מידע, אנחנו מנסים לבדוק אותם בגרף שלנו, במקום המתאים בגרף, לעדכן אותם ואז לחשב בצורה אופורטוניסטית באותו רגע משקלים מסוימים ולייצר תחרות ומי ששוקל יותר או שוקל פחות, תלוי אם אנחנו רוצים למקסם או למזער מנצח וככה אנחנו קובעים מה הזהות. מה היתרון? אנחנו לא באמת חייבים להסתכל על כל הגרף כל הזמן, גם פעולת החיפוש הזאת מנצלת הרבה מאוד, נקרא לזה, מטמונות או קשים, כי חיפושים שהם מאוד אדירים כנראה יניבו תוצאות שכבר חשבנו עליהן קודם, זאת אומרת אם אני עכשיו אשאל את ידידי שנמצא פה בשורה הראשונה מה שמו והוא יגיד לי ואולי אני אשאל אותו עוד פעם ועוד פעם באיזשהו שלב אני כבר אמור לזכור את זה ואני לא חייב לשאול אותו יותר. קוראים דברים כאלה גם במערכות האלה בהיקפים יותר גדולים. אז אני חוזר בחזרה לציור. אנחנו מחשבים דברים שאנחנו קוראים להם support ו-resist. אני אתן לכם אנלוגיה ממגנטים או מכוחות משיכה ודחייה. בסדר? אז הסאפורט זה איזשהו כוח שמנסה לקחת פרטי מידע ולהדביק אותם לזהות או לזהות להידבק לפרטי מידע, תביא לזה נקודת מבט המוציא להסתכל על זה והרזיסט זה כוח הפוך שמסתכל על פרטי מידע שדבוקים כרגע לזהות ומנסה לתלוש אותם משם ולהגיד לא, הם לא קשורים אחד לשני. אם תרצו אפשר להסתכל על סאפורט ורזיסט ברמת הפשטה יותר גדולה ולהגיד support יכול להיות עוד משהו, כוח שמדביק משתמשים שאנחנו תופסים אותם בתור שונים ומקבץ אותם לכדי ישות אחת. נגיד, עד עכשיו חשבתי שכל אלה שונים, בעצם הם מתנהגים אותו דבר ואני מתחיל לראות תבניות חוזרות של המזהים האלה שחוזרים על עצמם בכולם, הם בעצם אותה הישות, זה בעצם אותו התוקף או אותו המשתמש. זה לא 10 משתמשים, זה אחד. והרזיסט זה משהו שקורע פרטי מידע ממשתמש אחד ואומר לו, הם בעצם כמה משתמשים שונים. תרצו לחזור לאנלוגיה של המכשירים, פה יש, קראנו, אז יש כמה משתמשים מאחורי אותו דיווייס, או מאחורי אותה רשת, או ההפך, אני מקבץ ביחד דמויות שחשבתי שהן שונות, אבל זה בעצם אני, כשאני עובר מפה לפה, לרכב שלי וכך הלאה. טוב, נמשיך. בסופו של התרגיל, או שמצאנו משתמש אחד, החלטנו שאנחנו נחזיר אותו, או שמה לעשות, שום דבר לא עומד בקריטריונים ואנחנו מייצרים אחד חדש. נשמע הגיוני בינתיים? אוקיי, אז אתם מוכנים לקצת מתמטיקה אחרי הרבה מתמטיקה. אני אחסוך שאלה של איך הגענו למסקנה שמה הטיב של התוצאה שקיבלנו לפי הנוסחה הזאת, או למה הנוסחה הזאת היא מאוד טובה. הסאפורט והרזיסט, אתם יכולים לחשוב עליה באנלוגיה שנתתי לכם, של כוחות משיכה ודחייה. למה דווקא ככה? אפשר לחשוב על זה כמו חלק משלם. השלם זה סך כוחות או משקלי ההתנגדות והדחייה והמשיכה. ואני מעניין אותי מה החלק היחסי של המשיכה, של התמיכה, מסך הכוחות הזה. למה דווקא הכלל הזה ולא כלל אחר? אז כמו רבים שעושים את הצעדים הראשונים שלהם בתהליך מדעי, כי זה מה שהצליח להם. האם דברים אחרים יכולים להצליח יותר? אולי. האם ניסינו דברים אחרים שהצליחו פחות? כן. בבקשה. מה הצליח פחות? בוא ניקח את זה אופן, אני לא עמוד בזמן. אני אשמח לשתף אותך בדברים אחרים. עוד משתתפים כאן בקהל לקחת אריתמטיקה שונה. כל פעם באנו עם איזשהו סיפור שנשמע לנו מאוד הגיוני מה באמת המשמעות כשאנחנו מסתכלים על נתונים שאנחנו יצרנו אותם בעצמנו, הנתונים שאנחנו מבינים אותם, אם תרצו מתויגים, שיצרו מומחי התקפה, יצרו כלים, יוזרים לגיטימיים שאנחנו יודעים שהם לגיטימיים באפליקציה, כי האפליקציה שלנו, כי לקוח סיפר לנו שזה ככה, וסיפרנו לעצמנו כל מיני סיפורים וכל מיני היפותזות והרוב נפלו וזה החזיק יותר מאשר לא. זה, דרך אגב, לא כל הסיפור, יש לי עוד כאלה. אז מה זה support? אז כמו ש...
חלקנו למדנו, זה לא משנה באיזה רמה של בית ספר או לימודים אקדמיים, שלא רוצים שידברו בקהל או שרוצים שאנשים ילכו הבית ועושים להם דבר כזה. אז בזמן שאתם מסתכלים על זה וחושבים כמה שזה מסובך, אני אנסה להסביר ואנסה לשכנע אתכם שזה רק כתיבה נורא תרחנית למשהו שהוא לא מאוד מסובך. מה שאנחנו רוצים להגיד בספורט, תחשבו על התפרחת הזאת בגרף. יש לי צומת בגרף שהוא המשתמש כרגע, אני שוקל אותו. התפרחת מסביב זה כל מיני סוגים שונים של מפתחות. לכל אחד מהסוגים השונים, למשל לכתובות IP, יש ערכים, יש כתובת IP כזאת, כתובת IP אחרת, או device ID כזה ו-device ID אחר. מה שאני רוצה לעשות זה להסתכל על כל המזהים שאני ראיתי בהודעה, וגם מצאתי אצל אותו, משתמש. ולכל אחד מהסוגים האלה, אצלנו אנחנו הקצינו איזשהו ערך. הערך הזה הוא נקבע בתהליך אחר. התהליך האחר יכול להיות כי מישהו החליט שזה הערך, התהליך האחר יכול להיות איזשהו קשור, איזושהי תוצאה של מכונה לומדת, אבל איזשהו ערך, למשל, ערך הספורט ההתחלתי של סוג של כתובת IP הוא 0.98, כי זאת תוצאה של איזושהי תהליך. הערך של device fingerprint הוא אולי 0.64.5. אז עכשיו הגעתי עם שלושה ערכים, נגיד איזשהו כתובת IP, איזשהו device fingerprint ואיזשהו קוקי. אז לכל אחד מהם יש ערך, ואני עכשיו, לכל אחד מהמזהים האלה אני סוכם את ה... אני אוסף את הערך הזה, ואני מחלק אותו בכמות המזהים מאותו הסוג שצמודים למשתמש או לדמות. למה זה מעניין? אם עכשיו אני מצאתי בהודעה כתובת IP 1.2.3.4 ולאותו משתמש מחוברים 1,000 כתובות IP, אז התרומה באינפורמציה שאני יודע שיש לי כתובת IP אולי לא מאוד משמעותית, אני רוצה להעניש אותה, אני אחלק במספר הגדול. לעומת זאת, אם מוצמדים אליו פחות כתובות IP, יש לה משקל יותר חזק, אני לא רוצה להעניש אותה כל כך, אני רוצה להשאיר אותה בערך שלה. זאת המוטיבציה, זה החלק הזה של הנוסחה. הסכום הזה אומר שאני עובר עכשיו על כל המזהים שהופיעו, כן. אפשר שאלה? בבקשה. אתה לא מחלק במספר יוזרים שיש שמקושרים לכתובת IP הזאת? כן. צודקת נינה, והיא יודעת מה אני מדברת, כי היא ממשה את זה. אז כאן זה נכון, אני מעובב עם משהו אחר. אז ה-AA זה ה-Attached User, אז אני יכול להרגיע אתכם, אתם לא צריכים לזכור את ההסבר, יש בשליפים של המצגת שתוכלו לראות את ה... זה גם מאוד הגיוני, כי אני לא קורא אותם, אני מדבר איתכם. אתם תוכלו לראות את ההסברים האלה, זה רשום שם. אז עוד פעם, אם על אותה כתובת IP יש הרבה מאוד משתמשים, אז אולי היא לא עוזרת לי להבחין ביניהם. כל כך, לעומת אם היא מופיעה אצל מעט משתמשים. אז אני רוצה להעניש סוג שיש לו הרבה מאוד משתמשים, או ערך שיש לו הרבה משתמשים שמחוברים עליו, ואני רוצה להעניש פחות את מי שלא. החלק הזה של המשוואה זה איזושהי פונקציה של משהו, אז מה? אני מסתכל על אותם מזהים, או אותם סוגים של מזהים שהופיעו בהודעה, וגם הופיעו אצל המשתמש. זאת אומרת, ככל שיש לי יותר מזהים שהופיעו גם בהודעה וגם אצל המשתמש, אז יש לי יותר אינפורמציה שאני רוצה להשתמש בה כדי להגיד שיש קשר ביניהם. נשמע הגיוני? אני מעניש דברים שמפריעים לי להבחין, ואני מחזק דברים שמגדילים את הסיכוי שלי להבחין. אז זה כיוון אחד. אני מקווה שבזה גמרתי את הפשלות בשקף הזה, אפשר לעבור לפשלות בשקף הבא. אוקיי? אז היה לכם כיף עם הריזיסט, עם הספורט, עכשיו יהיה לכם כיף עם הריזיסט. טוב, כאן אנחנו הופכים שני סוגים של דברים. קודם כל, קודם חיפשנו דברים שקשורים בהודעה ובמשתמש, עכשיו אנחנו מסתכלים על הקבוצה המשלימה, אלה שהופיעו בהודעה ולא מופיעים במשתמש. עוד דבר שאנחנו רוצים להסתכל עליו, שהופכים, אם קודם הסתכלנו על המשתמשים שמחוברים לפריט, עכשיו אנחנו מסתכלים על הפריטים שמחוברים במשתמש. נינה מעניינת, אז אני מרגיש עכשיו גיבור. אז עוד פעם, כמו שהיה לנו initial support value, יש לנו initial resist value, יש לנו איזשהו ערך התחלתי של התנגדות לכל אחד מסוגי המפתחות שאנחנו משתמשים בהם, ועכשיו אנחנו נגיד שהערך הזה הולך וקטן
ככל שיש לנו יותר פריטים כאלה שמחוברים מחוברים לדמות, ונכון, כן, מזהה לפי הסוג של הערך שמחובר לה, אוקיי, ככל שיש לנו יותר כאלה. ועוד משהו שאני אעשה, אני אגיד שהמידת ההתנגדות הולכת ומתחזקת ככל שיש לי יותר מפתחות שראיתי בהודעה ולא מופיעים אצל היוזר. בסדר? אז שני העקרונות האלה מאפשרים לנו לא לנסות לנתח את כל הגרף ולהגיד מי משתמש אחד ומי לא, אלא אד הוק להודעה להגיד מה הלייקליהוד, נקרא לזה, מה הסיכוי או כמה סביר שאותו משתמש מאוד מתאים להודעה. האם הדבר הזה חסין טעויות? לא. האם אפשר לשפר את זה? כן. דרכים טובות מאוד, דרכים מאוד טובות לשפר את זה יכולות להיות, למשל, כן, שאלה? נגמר לי הזמן עוד מעט, אוקיי, אז אני אקצר. דרכים מאוד טובות לשפר את זה יכולות להשתמש באותן אסטרטגיות של גילוי קהילות, אבל רק על החלקים בגרף שיש לנו ספקות לגביהם. אז אפשר לשאול פה הרבה שאלות מעניינות, ואני אשמח לענות אופליין או לענות לכם באימיילים, או להגיד לכם שאנחנו לא יכולים לענות, אבל למשל, מה קורה כשיש לנו טקו? מה בדיוק הסף שאנחנו מחליטים, אנחנו מפצלים משתמש, אם אנחנו בכלל עושים את זה, אנחנו מאחדים משתמשים, יש הרבה שאלות מעניינות. משהו שחשוב להגיד, לפני שאני מסכם, לפני שאני אצא את הדקה האחרונה, זה 3 דקות, אז אני 2 דקות אבזבז בשביל להסביר עוד שני דברים, ואז אני אסכם. אחד, הגרף הזה לא הולך ותופח ונהיה בלתי ניתן להשגה, אז כן, ככל שאנחנו עושים, נעשה אונבורדינג ליותר לקוחות וככל שמסתכל יותר מדדים, זה יקרה. ככל שנהפוך את החישוב ליותר מורכב, זה יקרה. אבל יש כמה דברים שמגנים עלינו. כמו שהזיכרון שלנו מגן עלינו, אנחנו לא זוכרים הכל. כשעובר זמן אנחנו שוכחים, ויש דברים שטוב לשכוח. למשל, התוקף של קוקי הוא לא אינסופי. והתוקף או מידת הרלוונטיות שמידע שיש לי על כתובת IP לא מעריכה ימים יותר מדי. ולכל אחד מהסוגים של פרטי המידע יש מחקר אחר ולמידה אחרת ומשקול שונה שאפשר לעשות למשהו שנקרא לו time to live או expiry date או איך שאתם רוצים למדל את זה, שאומר כמה זמן בכלל הוא יחיה. אז כמו שנוספת אינפורמציה לגרף, ככה היא נכחדת מהגרף. זה דבר אחד. אבל לא כתבתי פה רק recency, כתבתי frequency. זה אומר שגם לתדירות יש משמעות, וגם זה בא לידי ביטוי בנתונים, ככל שיש יותר ממשהו, תלוי בכוח, זה יחזק או יחליש. אז גם תדירות או ריבוי או מיעוט מופעים, וגם הזמן. כמה אתגרים שכדאי שנזכיר אותם, אחד זה Data Integrity. הרבה מאוד מהמידע שאנחנו מקבלים הוא מלוכלך. אנחנו נמצאים באתגר הרבה יותר כבד מהידידים שלנו שמתעסקים בתחום הזה וקדמו אותו מאוד בתעשיית הפרסום. בתעשיית הפרסום הם רוצים לחשוב, ובהרבה מקרים הם גם צודקים, שהם יכולים לתייג את המידע. הם באמת יודעים איזה סוגים של פרטי מידע דיגיטליים שייכים לאנשים אמיתיים. וכמה חיזוק יש להם לזה. ולכן לפחות על חלק מהנתונים, לדאבונם חלק קטן יחסית מהנתונים, אבל זה עדיין במיליונים, יש להם תיוג. אצלנו אין תיוג. אנחנו יכולים לנסות לייצר סימולציות וטסטים שבהם יש לנו איזשהו מושג כדי שיהיה לנו מדדים אם אנחנו, המודלים שלנו הולכים ומשתפרים או הולכים ונהיים יותר גרועים מעבר לסיגנלים אחרים שאנחנו יכולים לדעת, אבל Data Integrity ותיוג, בעיה קשה. בעיה נוספת, איך לקהל את אספים. לא כל דבר אנחנו יכולים לפתור בתור, לא מאוד מפתה וגם מצליח בהרבה מקרים לקבוע אספים בצורה אוטומטית, כשחושבים על זה כמו בעיית בקרה. למשל, לקבוע אסף אוטומטי של Anomaly Detector. לא באמת צריך שבן אדם יעשה את זה, ברוב המקרים. איפה הוודאות הזאת יהירות הזאת הולכת ומתמסמסת? היא הולכת ומתמסמסת ככל שאין לי מספיק נתונים, או ככל שהנתונים שיש לי מאוד דומים למקרים אחרים. אז אני לא באמת יודע לתת אותם, ולא מעט מהספים לא בהכרח נתמחים מתוך הנתונים כשלעצמם שלומדים אותם, אלא אנחנו עושים תהליך מייגע של ניסוי וטעייה. אנחנו רוצים לחשוב שהוא חכם, חיפוש חכם, אבל אנחנו
לא בטוח, די בטוח שזה לא התהליך האופטימלי או התהליך הנכון לקבוע אותם. זה גם עוד אתגר שצריך לעבוד עליו הרבה. יש... סליחה, מה הטסט שלכם כשאתם עושים את הניסויים האלה? אז הטסט שלנו זה סימולציות שאנחנו כותבים. יש לנו נציג נכבד של לבנות את המערכת. מערכת סימולציה כזאת היא מערכת מאוד קשה, כי... אוקיי, יש מקרים טריוויאליים שאנחנו... בוא נגיד, למערכות האנומליה לזהות בוט זה מאוד קל. ובעצם אנחנו יוצרים בוטים שמנסים לחכות התנהגות אנושית, ואנחנו רוצים להגיד שזה בסדר. זה כשעצמו שווה מיטאפ שלם לדבר על איך אתה כותב בוטים שגורמים למערכת שמזהה בוטים לא להבין שהם בוטים, וזה עדיין יהיה בסדר. אבל אנחנו צריכים לסמלץ התנהגות של אתר, לסמלץ התנהגות של משתמשים לגיטימיים, לא לגיטימיים. זה קשה, אנחנו לא באמת יודעים. יש הרבה אמיתות של המקצוע, זה תלוי בסוג של האפליקציה ובסוג של הלקוח, שאפשר להסתכל על נתונים בדיעבד ולהגיד זה בטוח לא הגיוני. אולי אני לא יודע להגיד בדיוק מה נכון, אבל אני יודע להגיד מה לא נכון. אז כן, דאטה סט זה טוב, זה בדיוק הבולט הבא שלי, אין סופרווייד. כל הבעיה שלנו אין סופרווייד, זה טוב, אז אני אסיים. אני אסיים ואני אגיד לכם תודה רבה, ותיצרו איתנו קשר והשקפים יהיו זמינים. זהו, אני אשתוק לכם. תודה רבה שלמה. יש לנו 7 דקות הפסקה, אז יכולים עוד קצת. הייתה מתמטיקה זה טוב. אני למדתי מהפי דאטה, מסך קצת פייתון וקצת הייתי חובה. היו לך שאלות השימוש בגרף לא, לא, זה לא שם.